שביתה בבית החולים פוריה היום, שבועיים אחרי שהכריזו על סכסוך עבודה, פתחו הבוקר עובדי המנהל והמשק בבית החולים בשביתה, במחאה על עומס העבודה שלהם וכוונת ההנהלה להפריט חלק מהשירותים לחברות חיצוניות. ליאת הלוי כהן, כתבתנו, ביקרה היום בבית החולים. שנמנעת השיתוף פעולה במגמתיות במתכוון מול ועד העובדים, אלה הם התוצאות. כמאה עובדי מנהל ומשק במרכז הרפואי פוריה שפטו היום משעות הבוקר המוקדמות. לטענתם, המרכז הרפואי שגדל בשנים האחרונות בכ-25% להוסיף עובדים אל צוות עובדי המנהל והמשק, שנשאר כבר שנים רבות באותו הגודל, הוא מתקשה לתפקד. להוסיף הוא אפילו לא עובד אחד מבין כל עובדי המנהל והמשק, לא מנקות, לא אלונקאים, לא עובדי חצר, לא עובדי מטבח, אף לא אחד. ואי אפשר להשית את כל העבודה על כל השטחים שגדלו והוסיפו, כמו שציינתי, עם אותו כוח אדם. מחלקת החזקה ושבתיים כן היום, כמו גם עובדי החצר, המטבח, חדר האוכל היה סגור, וגם האלונקאים עבדו רק במתכונת חירום. מדיח אותי זה הקפיטליסטיות החזירית שמשתרשת במדינה שלנו. מהמקומות הקטנים במקומות העבודה, וזה מטפס למעלה. למה לא להתחשב באוכלוסייה המוחלשת, גם במקומות העבודה וגם מחוץ למקומות העבודה? הנהלת בית החולים, מוסיף וטוען יושב ראש ועד העובדים, מתכוונת גם להפריט את מחלקת התחבורה ולפטר את העובדים הקיימים, ומתעקשת שלא לנהל מסע ומתן עם הוועד. אנחנו בית חולים שצריך לתת טיפול לחולים שבאים בשעריו. אין מקום כאן לשביתות האלה, אין מקום להפגנות כוח מיותרות, זה לא המקום. יש לנו אחריות כבדה מאוד על המטופלים שלנו, ואני קורא לכל מי שיש לו עוד עדיין איזושהי טיפת אחריות לגלות אותה, ולהפסיק את השביתה מיידית.